ויטמין A, בואו נכיר אותו מקרוב. אז יש לו מספר גדול של יתרונות ושני חסרונות קטנים שנדבר עליהם בהמשך. אז קודם כל הוא בעצם מסייע לנו להפחתה של ייצור חלב בעור במקרים של עור שמן ואקנה. הוא עוזר לנו לפתוח את הנקוביות וזה בעצם מה שמקל עלינו בפעולת הניקוז והניקוי של העור. יש לו בעצם יכולת לחדש את העור ולכן הוא מאוד מאוד יעיל בטיפולי אנטי אייג'ינג והצרת העור. למעשה הוא מעודד יצירה של קולגן ואלסטין, מה שעוזר לנו למיצוק העור. הוא משפיע על פיזור המלנין כשאנחנו מטפלים בפיגמנטציה. בעצם רטין A הוא חלק בלתי נפרד מהטיפול שלנו בפיגמנטציה. אחד החסרונות של ויטמין A זה בעצם שהגוף שלנו מתרגל אליו בסופו של דבר ומפסיק להגיב לו, ולכן חשוב לטפל בו בצורה מבוקרת לסירוגין ולהיזהר מאוד מקרני שמש כשאנחנו משתמשים ברטין A. ודבר אחרון, כמובן שהוא אסור לנשים בהיריון ולנשים מניקות.